הנה הוא נכנס סיטאי AH, סיטאי AH בן של D, בן ראשים, MH סמבה H, עומד בחוות אבו ריאן סטאד, הבעלים עורך דין עלא ריאן כאבול. סיטאי AH בא מהמשפחה של FA אל-רשים, הסוס האגדה, הסוס שבא מהמשפחה של אל שוואן, הנכד של אלוף העולם האגדה מרואן אל-שקאב, הבא מהמשפחה של גזל אל-שקאב, אלוף עולם נוסף, משפחה של אלופי עולם, במשפחה של סיטאי AH, במיקס יפה ונהדר, בשילוב עם הקו דם של ורסאצ'י, הבא מהקו דם של פיים ובריסיאס אז גולד, בת של הסוס האגדה הנוסף אל שקלן. הם תמיד נמצאים בסוסים הכל כך מיוחדים. סיטאי AH אחד מהם, בן של D אבן ראשים, והם H סמבה H, הבא מהקו דם של ג'ייבור אל בריסיאס, בן של בריסיאס אל ג'מאל, והם ג'ולי אל לוג'ין, והם מקו דם של אל נביל אבי. אל נביל אבי זה סוס מיוחד, מוכר, מפורסם, בעל שם נוצץ בזירה הבינלאומית. שימו לב איזה סוס נהדר ומקסים ומרשים יש לנו. סיטאי AH זוכה תואר גולד צ'מפיון בתצוגת אקסל. סיטאי בעל ניקוד מרשים 94.5 בתצוגת אקסל, זכה בתואר גולד, אלוף זהב, קיבל מקום ראשון עם הניקוד הכי גבוה, היה גם סגן בגביע המגדלים באליפות ישראל ברידרס קאב, היה במקום הראשון גם ב-2003 עם ניקוד כל כך מרשים ומדהים. סייח, סוס רמח שנושא קו דם מדהים, סוס מרשים בעל הישגים אדירים ומשפחה של אלופים מדהימים ונוצצים. עומד בחווה של אבו ריאן סטאד עורך דין עלא ריאן כאבול, עם המאמן והמציג חסן אבו ליג'ה. יעתיק אלף עפיה חסן. هذا المهر الصاعد والواعد, סייח עולה מקסים מדהים ומרשים, משפחה של אלופים, טייפ של 20, ניקוד מרשים גבוה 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 94.5, ההישג האחרון שלו. זוכה גולד זהב הסייחים בתצוגת אקסל, נושא קו דם של אלופי עולם ואגדות. תודה רבה לבעלים עורך דין עלא ריאן אל ריאן סטאד, תודה רבה למאמן חסן אבו ליג'ה, תודה רבה על הבאת סוס בפרזנטיישן אורח כבוד על כל המשתמע מכך, תודה רבה לכם. תודה רבה חסן. אנחנו מכניסים סוס נוסף רבותיי. يلا حبيبنا على العارض محمود, تודה ربا حسن, تنو له مخوات كبايم حبيبنا. وين التحية لحسن وعلاء ريان, تודה ربا لكم. يلا حبيبنا, يلا يا محمود. نيكست. הנה הוא בא לפרזנטיישן הסוס הבא עם המציג מחמוד.
הנה אנחנו עם אורח כבוד נוסף, בריק אל-סראב, בריק אל-סראב בן של אי-אל-סראב, והם אמני HA, בריק אל-סראב, למגדל והבעלים, אסעד פייסל אקסל, סייח מרשים במדים, בן של אלוף הארץ אי-אל-סראב, הבא מהמשפחה של מיראג', בן של מרואן אל-שקב, הבן של אלוף העולם מרואן אל-שקב, הסוס האגדה, בן של גזל אל-שקב, והם ליטל ליזה פיים. איזה סוס מרשים, איזה בריק, איזה סוס נוצץ, בריק בערבית זה נוצץ, איזה סוס נוצץ עם המציג מחמוד חטיב, בן של אי-אל-סראב, הסוס בעל ההישגים המרשימים. וואו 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 וואו, מחיאות כפיים רבותיי, ואין תחי למחיאות כפיים לתנועה המרשימה והמדהימה של בריק אל-סראב, זוכה מקום ראשון בתצוגת מנדה 2025, טופ 5, סוס מרשים ומדהים, נושא בדמו משפחה של אלופים, אלופי עולם, בריק אל-סראב. כשמו כן הוא, من شابه به فما ظلم، بريق السراب ابن الفحل البطل الرائع والمميز على الساحات الدولية والمحلية، الفحل ES سراب المنحدر من سلالة الفحل ميراج، الفحل الأسطوري الرائع والمنتج ميراج، بطل العالم، حفيد بطل عالم آخر مروان الشقب الحصان الأسطورة، ابن بطل عالم آخر غزال الشقب، سلالة ولا أروع، سلالة جميلة ومميزة للفحل ES سراب، الأم أماني HA. תודה רבה מחמוד חטיב, תודה רבה, בהצלחה לבעלים, לאסעד פייסל אקסל, תודה רבה לבריק אל-סראב. يلا حبيبنا محمود. ما شاء الله إذا استنتنوا له مخوت كبايم ربوتاي. تدا با محمود، تدا من كل الف، شكرا حبيبنا، يعطيك الف عافيه هذا الحصان الرائع الواعد والصاعد. فالاخرون محمود. اعطوه كف حبايبنا، اعطوه كف، اعطوه كف. تحيه حبيبنا محمود العارض يا معلم، تدا ربا. يلا حبيبنا لسوسة با، يلا محمود. שימו לב, עכשיו יש לנו אורח כבוד נוסף, די זידן, די זידן, די זידן, שימו לב עליו, שימו לב, איזה קריזמה, איזה שואו, איזה הופעה, איזה סוס מרשים ומדהים, איזה תנועה של 20, אבל תתקרבו ותסתכלו, איזה ראש מיוחד לדי זידן האחד. איזה תנועה, איזה כלילות, איזה קריזמה, איזה שואו. זה מה שנקרא שואו, זה מה שנקרא תצוגה. בשביל זה עושים תצוגות, בשביל סוסים מרשימים ויפים כאלה. די זידן, בן של הסוס המייצר מספר אחד בעולם כיום, הסוס האגדה, FA אל-רשים, FA אל-רשים,
אמרת ראשים, אמרת סוס מהמדרגה הכי גבוהה בזירה הבינלאומית, בין של שוואן עד של מרואן, כמו שאמרנו וכבר הסברנו. שוואן, מרואן, גזל אל-שקב, כל המשפחה הזו, משפחה של אלופי עולם. יש את הדם הזה בתוכו, בתוך הסטליאן הנהדר והמיוחד, די זידן. די זידן מייצר אלופים, מספר רב של סייחות וסייחים, בני הרמ"ח והסטליאן המקסים שבזירה זכו בתצוגות ובתחרויות רבות בזירה המקומית והבינלאומית. סוס בעל ראש מיוחד, מיוחד מאוד, יש לו שם ראש של 20 בוודאי, כריזמה ושואו וצבע, איזה יופי ואיזה סטנד, איזה סוס מרשים ומדהים. בעלים מעמר זידני, בהצלחה למעמר זידני, בהצלחה למאמן היתם סהלי, בהצלחה עם סוס כל כך מקסים ומדהים, זוכה תואר גולד צ'מפיון בברגמו בירלינג קולטס, זוכה תואר הגולד, זוכה תואר גם סילבר בזירות הבינלאומיות באירופה. סוס מדהים עם ראש כל כך מיוחד, שימו לב, מאשאללה. תודה רבה חביבנה, תודה רבה. יאללה מחמוד. يلا حبايبنا نخلي الساحة. تدا ربا مخوت كبايم يعطون كف اعطون تحية. تدا ربا محمود خطيب. تدا ربا أسعد. تدا ربا تدا مكل הלב. תודה על הבאת די זידן עם הראש המדהים והמקסים והמשפחה של האלופים בדיגרי מהטופ העולמי. תודה רבה מחמוד. תודה רבה מעמר זידני. عمر